מהצד שלך! נמאס לך מבזק? כן! למה נמאס לך? מבלבלים את המוח כל היום! תסתובב, הלאה, תדבר עליהם, שירות לך, כן, מה העניינים? איפה אתה, רמי? מה עם רמי? כמה זמן צריך לחכות עד שאתה תגיד את המגבר ואת הזה והמוזס לבלבל לך את המוח? מי זה מוזס? מבלבל לך בגיל 80! שמה הוא עושה לך? כל היום טוחן את המוח! מה זאת אומרת טוחן את המוח? דבר שטויות, דבר על הפלמ"ח, מדבר על המנדט! ואיך אתה מרגיש עם זה? קוצים יוצאים לי מהאוזן! תראה לי איך אתה מרגיש בגוף, בלי לדבר! בלי לדבר, רק עם הגוף, תראה לי איך אתה מרגיש וכמה זה מרגיז אותך מוזס הזה! מה עוד מרגיז אותך בבזק? חוזר בדרך מתל אביב לירושלים, לא יודע את הדרך! מי? אני! למה? כי הוא משגע כל הזמן באוזן, טוחן! כמה הוא טוחן לך? טוחן! איזה גודל של... הרוח של יבין משה, טוחן! מה עוד מרגיז אותך בבזק חוץ ממוזס? מה עוד מרגיז אותך? אל תחשוב, מה שיוצא! לא, שטויות! איך היה? לא מבין, על כל דבר קטן, תביא פתק, תביא מההורים, תביא מהרופא, תביא מהאחות של קופת חולים. מה רותם? איפה זה פסיכי? איך אתה מרגיש עם זה? צריך לקחת כבר כדורים! אז קח כדור! למה? תביא כדורים, אי אפשר כבר! איזה כדור? קח כדור כחול, קח אותו! אז לא כחול, צריך אדום כזה גדול! מה עוד מרגיז אותך? מה עוד? כחול לא עושה טוב! מה עושה טוב? עושה דברים לא טובים! מה זאת אומרת? מעמיד דברים לא במקום! מה עוד מרגיז אותך? כל מחוספס, מה עוד? מויאל, אמרתי לך, תדבר איתו! כמה פעמים? אי אפשר ככה! אני אדאג לך! תגיד לי עכשיו, לארגן את הערב הזה, כולם דאגו להגיד בזמן שהם באים? לא! כמה התפלחו לפה? לפחות 20! ולא שילמו גם! אני הוצאתי כסף מהכיס! כמה כסף הוצאת? 1,000 שקל! למי הם צריכים להחזיר לך? בטח! מה, אני רוטשילד? כולו אני גמלאית של בזק! מה אתה חושב? כמה אחוזי פנסיה יש לך? בקושי 70! מה עוד מרגיז אותך? מה עוד מרגיז אותך בבזק? כבר די, יצא לי בזק וכל אשתי אומרת, לא מספיק הלכת פה, באת פה, תחפש, תצא לפנסיה מהגמלאים! יש לך גם מבזק? לא, זה עוד חסר לי! איך הכרת את אשתך? בטעות! לא הייתי ילד בגיל 13! איפה ראית אותה? אין שם! איפה? נדלקתי ומאז אני לא כבד! איך נדלקת? אבל הזמן... תראה לי איך נדלקת, תראה לי! איך אפשר? בגיל 17 הכל עוד היה ישר! עכשיו אפשר להראות?